הלילה שקט, הלב עדיין מחפש, זיכרונות ריחפו כמו צללים מסביב. אני עומד מול חלון, חושב על כל מה שהיה, והלב שלי שר מנגינה שלא נגמרת. הכאב מתערב עם התקווה, עם כל נשימה כמו רגע, מזכיר לי אותך, מחזיר אותי אליך. גם אני ממשיך ללכת, לחפש את האור, גם שקשה, גם כדמעות שותפות את הדרך. והזכרה אינו חלפה על פני רכה ועדינה, המנגינה שבי מתגמגמת עם הלילה שקט. אני מוצא כוח לשיר לך אותי, גם שהתעצבנתי, לשכוח מעט מהכאב, והלב שלי פותח עוד דלת, עוד חלום קטן, כחול של געגוע, כחול של זיכרון. אני שומר עליו, נשאר איתו בכל הדרך, גם אם העולם נראה יותר מדי עצוב. ושומר על התקווה, אני ממשיך לגדול.